זה לא יאומן כי יסופר. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, האמונה זה לא דבר של מה בכך. זה לא דבר של מה בכך. לפעמים יש קטע של כל מיני ריחרוחים, חשדות. תראה לי, תן לי לבדוק, כל מיני חיפושים. דברים לשני הרגשה של, בואי נראה זה. מה, אני חשוד פה? למה אני צריך להיות תחת איזה עין בוחנת, איזה זכוכית מגדלת של מישהו? למה אני אמור לראות ככה? אבל מצד שני, אותו אחד שמרגיש שבוטחים בו, הוא מתבייש לעשות אחרת. הוא אומר, בוא נו, הוא מאמין בי ואני אעשה לו עוונה. זה לא מתאים. הוא מאמין בי. איך אני אעשה לו קטע? אבא מאמין בי ואני אשקר אותו? אמא מאמינה בי, אני אשקר אותה? הם נתנו בי אמון, הם מתנהגים אליי כמו לגדול. למה שאני אעשה אחרת? אבל מצד שני, כשאתה כל הזמן חושד ילד, זמן הוא אומר, יאללה, חושדים, אז יאללה, שבאמת יהיה משהו אמיתי. אכפת לי כבר, נמאס לי. זה חוכמה גדולה. זה חוכמה גדולה, גם בין בני זוג, תדעו לכם. אישה שכל הזמן בלב היית, עם מי דיברת? הוא אמר לך? תגיד לי, מה את הגלגול של דוברמן? מה יש לך אתה? מה זה הקטע הזה? זה לא... יש אנשים שהקנאה שלהם הורסת את הבית. חז"ל אומרים, במסכת סוטה, קנאה בבית, חורבן בבית. שמעת מה אני אומר? קנאה בבית, חורבן בבית. אדם שמקנה לאשתו יותר מדי זה חורבן. יש גם הפוך. יש נשים מקנות לבעלים שלהם ברמות שאין דברים כאלה. מה אם אני יושב במשרד, אני יכול לצאת מדעתי. נשים באות למשרד עם הבעל, רוצים לשלום בית. הרב! הוא לא שומר עיניים. אני אומר לה, כל הכבוד לך, באמת, מה את שומרת על הרוחניות שלו ככה? בטח, שישמור על העיניים. תגידי, את שומרת שיגיד גם תיקון חצות כל לילה? אכפת לי. ואת שומרת גם שישמור רבנו אותם מוצאי שבת? עסק שלו. זה מאוד מעניין, למה את רוצה שישמור על העיניים? אני אגיד לך סוד, לא אכפת לך מהעיניים שלו, אכפת לך מעצמך כי את קנאית. מה את מבלת המוח? כן, נכון, אבל שישמור על העיניים. פתאום היא מקפידה על העיניים שלו. מצידה שיוכל חזיר גם. חז ושלום, לא מעניין אותה, זה לא עסק שלי, מה אכפת לי ממנו? שישמור על העיניים. למה? קנאית. אני מבין את זה. את צודקת. ככה זה לא ילך בחיים.